במקביל לעבודת התלמיד במחשב בסביבת הגוגל דרייב, התלמיד נעזר גם בדפים כדי לסרטט או לשרבט דברים כאלו או אחרים. לדוגמה, התלמיד התבקש לצייר שלושה משולשים, והוא מתקשה לעשות את זה על גבי המחשב. לשם כך, הוא לוקח דף ומצייר באמצעות העיפרון. כעת התלמיד ירצה לסרוק את הדף ולהעביר אותו אל הגוגל דרייב. לשם כך, התלמיד משתמש באפליקציית גוגל דרייב. עליו להתקין אותה בסמארטפון שלו, מתוך חנות האפליקציות. לאחר מכן, התלמיד צריך לחפש את התיקייה שבה הוא ירצה לאחסן את הקובץ. לדוגמה, וכעת, כאשר התלמיד הגיע אל התיקייה הרצויה, הוא ילחץ על הפלוס בפינה השמאלית תחתונה של המסך. כעת הוא יבחר בסריקה. הוא יאשר את הגישה אל המצלמה, ילחץ על כן זה בסדר. וכעת המצלמה סורקת. את המצלמה הוא יכוון אל הדף שהוא רוצה לסרוק. רצוי להחזיק את הדף לאורך ולצלם. לאחר שהתלמיד צילם את המסך, עליו ללחוץ על סימן V, וכעת הקובץ הזה שמור בתוך סביבת הגוגל דרייב שלו. בואו נראה דוגמה. התלמיד חזר אל סביבת המחשב, אל הגוגל דרייב, ייכנס לתוך התיקייה שבה שמור הקובץ, ובתוך התיקייה הוא יכול לראות את הקובץ, והקובץ הזה שמור כקובץ PDF. אם התלמיד ירצה להכניס את קובץ ה-PDF אל מסמך, הוא לא יוכל לעשות זאת. מה שהוא כן יוכל לעשות זה את הפעולה הבאה. לחיצה ימנית בעכבר על הקובץ וקבל קישור שניתן לשיתוף. כעת הוא יכול ליצור מסמך חדש, לכתוב את הטקסט הרצוי לו, לדוגמה משולשים, ולכתוב את הטקסט שהוא יהיה הטקסט המקשר, לדוגמה סרטוט. הוא יסמן את המילה סרטוט ויהפוך אותה לקישור אל קובץ ה-PDF. כיצד ניתן לעשות זאת? או על ידי לחיצה על קונטרול והאות K במקלדת ביחד, לדוגמה, או על ידי סימון המילה ולחיצה בסרגל על הוסף קישור. במקום שבו כתוב הדבק קישור, התלמיד ילחץ לחיצה ימנית בעכבר וילחץ על הדבק וילחץ על החל. כעת בתוך מסמך הגוגל שלו יש קישור אל קובץ ה-PDF. במידה וילחץ על הקישור וילחץ על הקישור שמופיע מתחתיו, ייפתח קובץ ה-PDF עם הסרטוט שהוא סרטט ונסרק.